בוקר טוב רבותיי, בוקר טוב לכולנו. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, בין באוויר. המקום ירחם עליהם ועלינו ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, ממלחמה לניצחון, מפציעה ומחלה לרפואה שלמה ומהירה, ואת כל השבויים והחטופים יחזיר בשלום לבתיהם, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אמן. אנחנו נמצאים בדף י"ט עמוד א', כאשר אנחנו קצת באמצע הדף, בשחרורי עבדים. אלה רשימה של טפסים שנמצאו, ואנחנו רבותיי הבדין צריכים להחליט למי למסור או לא למסור. שני הדפים האחרונים של הפרק מסכמים לנו בעצם את הסוגיה האמיתית של הפרק הזה, כי בפרק הבא נדון אילו מציאות שלו ואילו חייב להכריז, דהיינו קיום מצווה. יש מצוות השבת אבדה, מצד שני יש גזלה. פה אתה פותח חשבון עם הקדוש ברוך הוא. אם אני החלטתי לגנוב, מצאתי $100,000, עם סימנים, עם שם של בן אדם על המזוודה, והחלטתי לקחת הביתה כסף מזומן, נגמר הסיפור. אין מה לעשות. אין מה לעשות. יתפסו אותי המשטרה, יתפסו. הבן אדם יתפוס, יתבע אותי, תוכיח. ברור שהפרק הבא זה יחסים של בן אדם למקום ומהות המצווה. הפרק הזה הוא רבותיי עלינו הדיינים. ואנחנו נחשבים לאלוהים. עד האלוהים יבוא דבר שמיהם. אשר יאמר כי הוא זה. ואנחנו כאלוהים יש לנו בעיה, אנחנו הדיינים יש לנו בעיה, כי יש דברים שאנחנו רוצים לעשות צדק, ולכאורה הפרוצדורה או החוק היבש מחייב אותנו. זה מה שיפה בהלכה היהודית, אין פה חוק יבש. אתמול למדנו שאני חושש להחזיר את הגט לאישה, או את הכתובה לאישה, שמא יש פה תרגיל. מה הסיכוי שהיא עושה תרגיל לבעלה, או שהוא עושה תרגיל למי שקונה ממנו, בחצי שנה מהיום שכתבתי את הגט שאני רוצה לתת לגברת מינה כהן? את צולחת לי, כן גברת כהן, אני לא רוצה לתת לך גט. לבין המצב שרק כתבתי את זה בניסן ונתתי את זה בתשרי. אנחנו כדיינים צריכים לראות, רבותיי, יש פה אינטרס, אתם לא רוצים להשאיר אישה עגונה. ההחלטה שלכם למי לתת את המסמך היא החלטה חשובה, והיא דורשת את ההבנה הפנימית, היושר הפנימי שלכם. אתם פה אלוהים. זה לא שאתם בורא עולם, אבל יש בידכם ממש דיני נפשות. ואלה הדוגמאות הבאות שנביא, כי לכאורה כשמסתכלים על הפרק, חצי מהדיון אמרנו דיון של הפילוסופיה של ההלכה. דוגמאות תיאורטיות, אם יהיה כרך, מה הסיכוי שכך, והרבה פעמים זאת תשובה והיפוכה. איך יכול להיות גם כך וגם כך? יכול להיות. זה בידיים שלכם. ולכן הדוגמה הבאה היא קלאסית, והדוגמה שאחריה היא עוד יותר קלאסית, ותבינו איך בית מדרש יכול להתפרק. יכול להתפרק בדיני ממונות. הרי לכאורה, אתם זוכרים מתי בית מדרש מתפרק? שכותלי בית המדרש יוכיחו, מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. זה אומר טהור, זה אומר טמא, על מה? על דינים שבין אדם למקום. מה זה טומאה וטהרה? תנורו של לחנאי שהתפרק, הוא טמא או טהור. תשאיר את זה לבן אדם לשפוט, לכאורה. לא, לא, הם דיינים, והסכסוך, ההבנה בין רבי אליעזר לרבי יהושע, לא רק גורמת לאמת המים לנוע אחורה וזה, לבית המדרש להתפרק. כי אנחנו בעניין הזה יוצרים כמו הקדוש ברוך הוא. לכן שחרורי עבדים. מצאתי שטר של שחרור עבדים. מוישל'ה משחרר את אברהם עלי. אתם יודעים מה? רבן גמליאל משחרר את תבי עבדו, תלמיד חכם מובהק שרוצה להיות יהודי. ואמרנו לא יחזירם. עכשיו אני צריך להבין למה. אתם הדיינים. בא אליכם עכשיו מוישל'ה, ואומר הנה השטר שתבי משוחרר על ידי רבן גמליאל. תנו רבנן מצא שטר שחרור בשוק. בזמן שהרב מודה, רבן גמליאל אומר כן, שחררתי את תבי, יחזיר לעבד. אין הרב מודה, הרי כתוב שם, רבן גמליאל משחרר את תבי. לא יחזיר לא לזה ולא לזה. עכשיו אתם כדיינים רבותיי, תראו, יש הבדל עצום, אם זה רבן גמליאל ותבי עבדו שהיה מת לשחרר אותו,
או סתם יהודי שמחזיק עבד ולא רוצה לשחרר אותו, וגם העבד לא רוצה להשתחרר. למה סבבה לו אצל האדון. אז בואו נראה. בזמן שהרב מודה מי יחזיר לעבד, אמרנו. ואמר, אנחנו כבית דין צריכים לחשוש לקנוניה. רבן גמליאל נותן לטבי שטר בניסן, הוא לא משחרר אותו עד תשרי. טבי הולך וקונה סחורה וקונה קרקעות, כל מה שקנה רבי קנה אדונו, ולכן רבן גמליאל מקבל הביתה בוכתה של מוצרים שהוא קנה בסין, ובוכתה של קרקעות שטבי קנה עבורו כאילו כי הוא בעצם משוחרר, ומוכר אותה. רבן גמליאל מוכר, זה שלו. ואז בא טבי ועושה תרגיל, הוא בא לבית דין ואומר, חבר'ה, אני הייתי משוחרר בניסן. כל מה שרבן גמליאל מכר בתשרי זה לא שלו, זה שלי, תחזירו לי, והוא טורף מן הלקוחות. הנה עשו קנוניה, שני הקרימינלים. אבל רבן גמליאל לא חשוד על דברים כאלה. אז לכן אני אומר, בנצי, יש לך אפשרות להחליט, וזה יהיה המחלוקת פה. זאת בדיוק תהיה המחלוקת. כלומר, אם החוק היה יבש, לא היית מחזיר שטרות לאף אחד. אבל אתה כדיין מחליט אם להחזיר או לא, כי זה רבן גמליאל, לעומת יוסי, שהוא והעבד שלו זוג פושעים. ולכן, ואזל עבדה וקנה נכסין מניסן עד תשרי, העבד קונה, זכותו. אבל כולכם יודעים שמה שקנה העבד קנה אדונו, ואזיל הרב וזבנין, בא רבן גמליאל מוכר, זה שלי, זה הטבי הקנה. ומפיק לשחרור דכתב בניסן, טבי לא אהבל, בא ואומר, אבל מה שקניתי, אני קניתי לעצמי, אני משוחרר. וכתריף לקוחות שלא כדין. הנה לנו באמת מחלוקת, והנה לכם התשובה לכם כדיינים. הניחא למאן דאמר זכותו לעבד שיוצא מתחת רבו לחירות, טבי ורבן גמליאל זה עניין של זכות, רש"י. טובה היא אצלו שמתירו בקהל. טבי היה רוצה להיות יהודי, וכיוון דזכותי איקא לתרוצי דמשעה שנכתב זוכה בשחרור. רבן גמליאל רוצה לשחרר, טבי רוצה להשתחרר, ומאוד הגיוני כשאתם רואים שטר שהם לא עשו תרגיל, ובניסן הוא שחרר אותו. דלחימת השטר גט לידי נעשה בן חורין למפרע אפילו, משעת חתימה. כמו שבנצי אומר, אני לא אחשוד ברבן גמליאל. ואז אני אומר כמו אביי, ולאורך כל הדרך תזכרו, יש לכם אפשרות ללכת לפי הבירוקרטיה של אביי, שהוא המורה האחרון, ואומר, עדיו בחתומיו זקין לי, לכן זה שפיר. הוא אומר, אדוני, לא מעניין אותי, יש לי שטר, בשטר יש שני עדים, הם חותמים כמו היום. בראשון בינואר 1945, מחר מוישה לידי, זה שהיום 2024, לא מעניין אותי. יש לי עדים ש-45 העסקה בוצעה, זהו. אתם כדיינים לפי מראה עיניכם, אלא למאן דאמר חובו לעבד שיוצא מתחת רבו לחירות. רבותיי, זה לא מאן דאמר, זה אתם אומרים. למה? אתם רואים על מה מדובר, תסתכלו ברש"י. מה זה חוב לרבו? העבד לא רוצה להשתחרר, חוב הוא לא שיוצא מתחת רבו, הפסד הוא לא רוצה. שאם עבד של כהן הוא, פוסלו מן התרומות. רבותיי, אני אצל הכהן אכלתי כמו חזיר, למרות שאני עבד כנעני. ואם של ישראל, ואם עבד של ישראל, אוסרו בשפחה כנענית. למה שפחה כנענית זה סבבה? דזילה לי, מזומנת לו, שכיחה לי ופריצה לי. אני אעזוב את השיקסה? אני עבד כנעני ויש לי שפחות אצל האדון, סבבה. שוב, אתם כדיינים תחליטו. מה איקא למימר? אומרת הגמרא, דאק דלמית רף אמנינן ליאתי ראיה אם התמת השחרור לידי. כשאתם מרגישים שיש פה בלוף, אז אתם עושים את זה כמו אצל האישה. את האישה רציתם לשחרר מהגינות. לכן אם יבוא מישהו ויעשה, אומר תוכיח. אתם כבית דין אומרים, במקרה אחד אתם אומרים סבבה. השטר מחייב, הכל בסדר, כי זה רבן גמליאל וטבי. מקרה אחר של נוכלים, אתם אומרים תביא ראיה. זה היופי בדיוק פה בהלכה שלנו. כי מעבירים את זה לזכותכם. אותו דבר, מה הריב הכי גדול היום? תלכו לבתים למשפחה? צוואות. עצם הצוואה נלמד עליה בבבא בתרא. אמרנו, יש לנו פרק שלם בסוף בבא בתרא. סוף המסכת, סוף סדר נזיקין. סוף מסכת נזיקין, סליחה. סוף מסכת נזיקין. כי צוואה היא דבר מאוד מוזר. צוואה בעצם אומרת, אני נותן מתנה אחרי החיים. איך אתה יכול לתת מתנה? אתה לא קיים.
כדי לקבל מתנה צריך נותן ומקבל. המקבל נמצא, נותן איננו. מה זה לתת? יתרה מזאת, יש צוואה מיוחדת, והיא צוואת שכיב מרע. באים אליי הרופאים לבית חולים ואומרים, יוסי, תשמע, זה גידול מפושט, לא מגיב לכימותרפיה, לא מגיב להקרנות, לפי מיטב ידיעתנו יש לך 3 חודשים לחיות. עכשיו אני מתחיל לעשות חשבונות. הילד ההוא לא ביקר אותי אף פעם, אז אני מדיר אותו. הילד ההוא נתן את הנשמה, אני נותן לו. ואני כשכיב מרע בא ואומר, חבר'ה, תכתבו בבקשה שאני מוריש לילד הזה את כל הרכוש, כן חוקי, לא חוקי, כן הלכה, לא הלכה. מה קורה אם אחרי שבוע אני עדיין חי, ואני החלטתי שאני מתחרט, ואני מחלק חצי חצי. ואני שוב אומר לכם, תכתבו צוואת שכיב מרע. עכשיו אתם, הרופאים לידי, כותבים. ועכשיו אחד כזה הלך לאיבוד. אם הלך הראשון, אם הלך השני, מה עושים, איך עושים, אתם יש לכם בעיה. כי למה התכוונתי? איך ידעתי? מה רציתי? אז בואו נעבור על זה במהירות, כי אנחנו לא נכנסים לענייני צוואות, אלא אני אומר לכם, תראו אתם כדיינים, איזה אופציות עומדות לפניכם. תאריך המאוחר יותר קובע. ייתכן, ויש מצב אחר שהתחרטתי ולא נתתם עדיין. מאיפה זה הלך לאיבוד? את צריכה פה להתעמק. אגב, אנחנו לא ניכנס לדקויות, כי הן באמת לא מעניינות, הן אומרות רק תראו שלכם כדיינים יש אופציות להחליט, בדיוק כמו אצל העבדים. איך מדובר? אמרנו גם דיאטיקי וגם מתנה. שטר מתנה זה די ברור. שטר מתנה אי אפשר לחזור בו. נתת, זה העברת בעלות, רשמנו בטאבו, אין חזרה. אבל בצוואה אני יכול לחזור, אני יכול להתחרט. בוודאי צוואה של בריא. תראו, אני היום צלול, אני בן 20, והחלטתי שאני אוהב את אבא ואמא, וכל מה שיהיה לי אפילו בעתיד, אני כותב צוואה הולך לאבא ואמא. מה לעשות אחרי 10 שנים התחתנתי פעם ראשונה? אז אמרתי חצי לאבא ואמא, חצי לאשתי הראשונה. מה לעשות אחרי ש10 שנים יש לי אישה שנייה? אני אומר חצי לאבא ואמא, חצי לגברת הראשונה, חצי לגברת השנייה. אז פה את צודקת, הצוואה האחרונה אומרת מה רציתי בסוף. אבל, תנו רבנן, איזו אידיאטיקי? מה זאת הצוואה הזאת שבעצם צוואת שכיב מרע אבל היא כתובה? דעת תהיה למי קם ולהיות. אני מצווה שזה מה שיהיה. מה הפירוש? שאם מת, כי אמרו לי, יש לך 3 חודשים, אני החלטתי לעשות צוואה. נכסיו לפלוני במתנה. אגב, זה המתנה. אבל צריך להיות כתוב שם כל שכתוב בו מהיום ולאחר מיתה. כי אני לא יכול לתת מתנות אחרי המוות. רבותיי, צוואה זה דבר מסובך, אי אפשר לתת מתנה אחרי המוות. כלומר, עכשיו תבינו, אי כתיבה מהיום ולאחר מיתה, אז הבן הראשון שלי, ראובן, שהחלטתי לתת לו הכל, הוא דקני. ואי לא קני. אז מה זה מהיום ולאחר מיתה? תראו ברש"י, זה עניין מאוד מעניין הלכתית. גוף הקרקע קנוי לראובן מהיום, כי אני יכול לתת מתנה בחיים, אבל זו צוואה שאחרי המוות גם הפירות יעברו אליו, כי אני עכשיו אוכל פירות. רבותיי, זה בית מלון. בית מלון מכניס 100,000 שקל בשבוע, ואני אחיה עכשיו 3 חודשים, אני רוצה את 100,000 לשבוע האלה אליי. המלון שלך, אחרי שאני אמות, אתה תקבל גם את הפירות. ואין לו עוד רשות למוכרה, ולתנה ולהורישה. יוסי, אתה לא יכול להתחרט. ראובן מקבל, נתת לו את גוף, עכשיו רושמים בטאבו את המלון על שמו. אתם שמים לב איך אתם מתחילים להסתבך בתור דיינים? כי מינה לפני רגע רצתה לתת את זה לשמעון, שהתחרטתי. לא. כבר אתה לא יכול להתחרט לגבי גוף המלון. והפירות אינו אוכל, ראובן לא אוכל כל ימי חייו של האבא, אלא רק לאחר המיטה. אומרת הגמרא, ואי לא, כאן נראה שבתמיה, כל שכן, שאם הוא נותן לו מתנה כבר עכשיו, את המלון ואת הפירות, דקן יתפי. מסביר לנו רש"י, סתם מתנת שכיב מרע לא קונה אלא רק לאחר המיטה. בגלל המיטה אני מצווה, לא בגלל הרעיונות ולא בגלל זה, כי עכשיו אני כועס, ראובן מבקר אותי כל יום, ושמעון חי באמריקה, לא מעניין אותו. אגב, זה מקרים של יום-יום, ממש, מקרים של יום-יום. אמר אביי יחי כאמר, איזו היא מתנת בריא שהיא כמתנת שכיב מרע. הוא בא ואומר, מה לימדו אותנו פה? אמרנו דיאטקי ומתנות. יכול להיות שגם מתנת בריא היא תהיה כמתנת שכיב מרע. שלא קונה אלא לאחר מיתה,
כל מתנה שכתוב בה מהיום ולאחר מיתה. ורבותיי, זו בעיה קשה, תשאלו את כל השופטי בתי משפט למשפחה, על הצוואה הראשונה והצוואה השנייה, וממתי הוא התכוון, ומה הוא רצה, ולמה פתאום הוא נותן לפיליפינית, ולמה הוא לא נותן לגרושתו, וכו'. טעמה דלא אמרתנו, תחשיבו, הוא שוכב במיטה, הוא מזמין סופר אליו, הסופר כותב, זה כמו היום עורך דין, האם הוא כבר ממנה אותו למנהל העיזבון, וכבר אומר, עכשיו תתחיל לחלק את הרכוש? אבל אי אמרתנו נותנים, אני שואל אתכם עכשיו באמת, כעורכי דין, אני מזמין אתכם אליי לבית חולים, ואומר, יש פה צוואה מפלה, רק ראובן יקבל, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, כלום. ורמינו, עכשיו יש לנו בעיה, מצא דיאטקאות, אפוטיקאות ומתנות. שוב, שטרי צוואה, רש"י אפוטיקאות, שעשה לו שדה אפוטקי למלווה על פה שהייתה לו עליו מלווה ישנה. ושוב, תשאלו אם אני בריא או חולה, תראו, יש הלוואה אדירה של בנצי, נתן לי לא 10,000 כמו שאני אומר כל פעם, או 100,000, נתן לי 1,000,000. ועד היום לא רשמתי לו שום דבר, עכשיו אני רושם את השדה הזו על שמו, כי אני לא רוצה למות כשאני חייב לבנצי $1,000,000. אז השדה הזאת, וזה שטר, ומתנות, סתם נתתי מתנה לבנצי, אף על פי ששניהם מודיעים, שוב, בא אליכם בן אדם, אומר, מצאתי ברחוב, מה לעשות? לא יחזיר לו לזה ולא לזה, למרות ששניהם מודיעים. אז מתחילים עכשיו להסתבך, ועכשיו תראו אתם כדיינים, תסתכלו מה היה המקרה, לא קשיא, למה? בבריא, רש"י שהיה שטר מתנת בריא, זה לא כתוב בו שאתם ראיתם את יוסי שוכב גוסס במיטה, ורמי בארסי שוכב במיטתו גוסס, כיוון שכותבים בשטרי מתנות, גם ענייני שכיב מרע. אתם צריכים להסתכל בסיטואציה, יוסי היה צלול בדעתו, היה לידו ראובן שפיתה אותו, ושמעון ולוי באמת לא יודעים בכלל שאבא חולה. בשכיב מרע. אומרת הגמרא, מתניתין דקתניא אמרתנו נותנים בשכיב מרע. למה דבר מידרו? להבדיל ממתנה מוחלטת שאני לא יכול לחזור בה. שכיב מרע יכול להתאושש. באים הרופאים ואומרים, טעות, בפתולוגיה לא קראו את הביופסי הנכון. אתה תחיה עוד 3 שנים, לא 3 חודשים, לא 3 ימים. דאמרינן, מה יקלה מימר, דילמה, עכשיו אתם שואלים כבדין, מה קורה עם השטר שמצאנו? דילמה כתבה מי קרא להי, כתב אותה בהתחלה כל הנכסים לראובן, ואם ליך ולא יבן ילדי, אומר אבל אל תתנו עדיין, תכתבו, אני רוצה אופציה. כשאני אמות תהיו לידי ונגיד תנו. והדר כתבה לאיני שחרינה ויבין אל הידי, אבל פתאום הגיעו כל הילדים. הגיעו שמעון, לוי, יהודה, כולם הגיעו. אז בנוכחותם כתבתי העיזבון שלי, רבותיי, אני מולטי מיליונר. יש פה מספיק לכולם. המולטי מיליונים שלי מתחלקים בין כל 12 ילדים, ונתתי להם את השטר. השתק הדר בימי יהודי אבני עלי, אבל עכשיו אני אומר לכם, תשמעו, הצוואה האחרונה לא מוצאת חן בעיניי. הם עבדו עליי על הילדים, הם כולם חזרו לאמריקה. היא במתנת בריא אבן הלילת לפסדה. דחינף קטרתי בתרייתא זכי. עכשיו השאלה באמת, מי מפסיד? אתם צריכים להחליט. האם זה ראובן או שמעון, ראובן או כל 12 הילדים? יוסי, אבל שכיב מרע יכול לתת גם מתנה. זאת אומרת, אם הוא מחליט הוא שכיב מרע ואומר לא צוואה, מתנה. אז הוא לא יכול להתחרט יותר. אתה צריך להחליט אם יוסי באותה שעה בבית חולים, שחשב שהוא הולך לחיות עוד 3 ימים, מה הוא התכוון. וכשהוא התאושש, ממה הוא חזר בו? אבל הוא אמר מתנה. אתם בעניין הזה אלוהים, רבותיי. אתם יודעים איזה סכסוך במשפחה אתם יכולים לגרום? שהם לא ידברו אחד עם השני, 12 אחים. ואם אתם לא מאמינים, אני אביא לכם דוגמאות רק מירושלים שאני מכיר. לא יושבים 7 אח על אח בגלל הירושה. לא יושבים 7 על האח. היא במתנת שכיב מרע נמי אבי על ילדי, זה מה שבנצי אומר. לית לפסדה, דבתרייתא זכי, כמו שמינה אמרה. השני זוכה, הצוואה מאוחרת יותר. דכי הדר במי ראשונה, הדר במי קמייתא, כי קטני בברייתא, אף על פי ששניהם מודים, לא יחזיר לא לזה וזה לא לזה, זה בבריא. כי אני עכשיו לא יודע, אתם כדיינים לא יודעים באמת מה הוא רצה. הוא היה בריא, הוא לא היה גוסס. ובריא, לאו בר מהידרו, דתנן, דילמה כתבה להי מעיקרא, ואם ליך ולא יאבין עלי, והדר כתבה לאיני שחרינה ויאב עלי. בהתחלה כתבתי לראובן ולא נתתי לו. אחר כך כתבתי לשמעון ונתתי לו. השתקה הדר בימי יהודי אב עלי, ועכשיו אני חוזר בי משמעון.
וסבר מידר לא מצינא אדרנא בי, אבל נתתי לו, אני חושב שאני לא יכול לחזור בי. אז אמור להוא דאנה להי אהבתה, ונהדרונה ניהלי כתבה, ואני אומר לכם עכשיו בצוואת שכיב מרע אמיתית, חבר'ה, תוציאו מהר את השטר שנתתי לשמעון, ואת השטר שיש לראובן, שאצלי במגרה, תיתנו לו. כי היכא דקימא פיקהי כתבא דקבין זכה בהו. אתם הבדין, ואני מזמין אתכם אליי לבית חולים, ואומר לכם, אני עכשיו הולך למות, סופי. ואצל שמעון יש שטר שאני מתחרט. ואצל ראובן יש לי במגירה שטר מוקדם. אני רוצה שתהפכו אותו למתנה מוחלטת. עכשיו אני שואל אתכם מה אתם עושים. כי לכאורה מינה אמרה, שטר הצוואה האחרונה אך מחייבת. למי תתני עכשיו? אוקיי. אלא אמרינן לי ענן, הכתבה לא יבינן לי להי. עכשיו אתם יושבים בהרכב של 3 דיינים ושואלים ביניכם. את מה שיש לנו לא ניתן להי דימה מכתב כתבת, אבל מי אבל לא נתת לו. אולי באמת מה שבמגירה כתבת, התכוונת ולא נתת. ויהבת לעיני שחרינה וכהדרת בה. אבל נתת לשמעון וחזרת בך. אם לא יהבת לעיני שחרינה וכבאי דיית ולהי. אם היית באמת רוצה שעכשיו ניתן צוואה חדשה לראובן, הכל מחדש בתאריך מכתב, שים לאל, תכתב אחרינה ויבין עלי. רבותיי, זה גם שיקול. יוסי, אתה מתחרט משמעון, תכתוב עכשיו, צוואה חדשה. דהי אהבת לעיני שחרינה, לית לבפסדה. דקדים זכי. הרי הוא לא קיבל את הכסף, שמעון קיבל שטר צוואה, תן עכשיו לראובן מחדש, והתאריך האחרון קובע. עד כאן הסבר אחד. רב זביד אומר, חבר'ה, איפה רוב הסכסוכים? ותשאלו כל שופט בבית משפט למשפחה, הסכסוך הוא בין היורשים לבעלי החוב וכו', יש שטר אחד. רב זביד והאינה ואידי דיאטקות קטטני, בשניהם כתוב צוואות של שכיב מרע, אז מה אתה מחרטט לי, זה בריא, זה לא בריא, הוא חזר בו. אומר בואו נלך לסכסוך אמיתי, ושוב תראו כמה זה רלוונטי. אלא אמר רב זביד והיה בשכיב מרע, זאת אותה צוואה רבותיי, בדיוק. למה פעם אחת לא ייתנו לאף אחד, ופעם שנייה עם ממודים נותנים? ולא קשיא, הבי והבברי. כשאני אומר משהו על הצוואה שלי, אתם שומעים לי, תיתנו. אבל אם הבן שלי בא ואומר, אני יודע מה אבא התכוון, עכשיו אתם בבעיה. הבן שלי יודע מה התכוונתי? מתניתית דקה אמרתנו נותנים בדידי. למה דבר מהדרו? אני זכותי עד הרגע האחרון לחזור. אם אני אומר לכם, תנו לשמעון, תנו לראובן, תנו לצוואה הראשונה. אתם יודעים, לפני 30 שנה הייתי אצל העורך דין, כתבתי צוואה, מאז שיניתי אותה 1000 פעמים, לא רוצה את הצוואה הראשונה, זוכרים? אבא ואמא. לא חשבתי שאני אמות בגיל צעירי, בגיל 30, וכל האנשים שהתחתנתי באמצע לא מעניינות אותי, כולם יפהפיות והתחתנו עם בעלים אחרים, לא משנה מה הנימוק, אתם תיתנו לאבא ואמא, צוואה מלפני 30 שנה. דאמרינן אי אבל איני שחרינה לית לפסדה, בן אדם אחר לא הפסיד כלום, זה צוואה. דקמה ובטרה זכי דהדר במקמה. אם אנחנו הולכים לפי הצוואות הרגילות, האחרונה זוכה, כמו שגברת כהן אמרה. כי קקטני בברייתא, אף על פי ששניהם מודים לא יחזיר לא לזה ולא לזה, כי אתם לא יודעים, זה שהבן שלי בא ואומר, אבא התכוון לתת להורים שלו ולא לנשותיו. ואמרינן, דילמה כתב אבוי עליי, אתם צריכים עכשיו לחשוב. ואימליך ולא יאבינן אלי, הוא באמת כתב לראובן, עכשיו עזבו ילדים, נגיד שאני נותן את זה למוסדות. הצוואה הראשונה היא לשערי צדק, הצוואה השנייה לביקור חולים, והצוואה השלישית להדסה, בסדר? ואתם עכשיו צריכים להחליט. אגב, תשאלו את הבן. היית עושה את זה או לא היית עושה את זה, גברת כהן? את יושבת בראש הרכב שיש 3 צוואות. ויוסי כתב, הראשונה הוא היה מושפז בשערי צדק, נתן הכל לשערי צדק. שנייה היה מושפז בביקור חולים, שלישית בהדסה. מה את מחליטה? נשאל את הבן. ובתר אבו הכתב איניש לאיניש אחרינה ויאבין עלי. שערי צדק לא נתתי, לביקור חולים נתתי. להדסה לא נתתי, אבל עכשיו אני רוצה לתת להדסה. והשתקה הדר בימי ההוא, סבר מי הדר לא מצינה אדרינון בי. אימר להוא דאבא יאבה ללהי, וניתבו לכתבי וניזל ונפיק מיני. בעצם עכשיו הבן מעיד, אבא רצה את הדסה. דהו זכו ונפלוג בעדי. אגב, לפעמים זאת תהיה באמת הפתרון שלכם. אם אתם שומעים לבן שלי, אתם נותנים להדסה, אבל אם אתם הולכים לפי הלב שלכם, אתם נותנים בכל 3 בתי החולים. אמרתי, זה מולטי מיליארדים. לכולם יספיק.
ילקח אמרינן ליענן, שימו לב, הגמרא הזאת מדברת עלינו כדיינים, לא מה בן אדם יחליט לעשות. היי כתבה ולא יבינן לי להי, דילמה מכתב כתבי אבוע, מי אב לא יבין עליה. אתם צריכים כדיינים לנסות לחשוב מה היה בראש של יוסי לפני שהוא מת. ויהי נתת לינה שחרינה בקהדרת בי, נתת באמת בסוף לשער הצדק, אבל חזרת בך. אלא איקושתא כאמר דיהיב ליבוך, אבל אם אתה בא ואומר באמת שאבא השאיר את ההחלטה לך, או שהוא נתן לך בסוף, זילש תכתיב לשטר אחרינה, דאינם לא יבין לא יבוא, וכתבתיב תת לאיני שחרינה, לית לפסדה, דקה מובט רק כמה זקי. אתם יודעים מה? אנחנו כדיינים, אדוני הבן המיליארדר של האבא המיליארדר, אתה רוצה לפסוק, תגיד שאתה זוכה בכל הירושה, ואתה מחלק אותה כמו שאתה מבין, ותיתן אתה, ואף אחד לא יפסיד. אז תיתן אתה שליש לשערי צדק, או תיתן אתה את הכל להדסה. שוב, רבותיי, זה הדין שלכם, אתם צריכים פה לצאת מההלכה המרובעת. בואו נמשיך בבלגנים, כי שוב, אמרתי, זה תיאוריות, מצא שובר. שובר זה האישה נותנת לבעלה, קיבלתי את הכתובה. אין לנו עכשיו יותר סכסוך, אפשר ללכת לבית הדין הרבניים לתת כתובה. בזמן שהאישה מודה יחזיר לבעל, האישה אומרת כן, קיבלתי כתובה, זה השובר, תנו אותו לבעל. אין האישה מודה, האישה אומרת מה פתאום? לא כתבתי, לא ידעתי, מה פתאום? עוד לא התגרשנו, נתגרש, אני רוצה, אני לא מוותרת על כלום. לא יחזיר לא לזה ולא לזה. שוב, אם יש לכם גט זה משהו אחד, אם יש לכם כתובה זה משהו שני, אבל אתם חיים לפני 2000 שנה, לפני 1000 שנה. אין את כל השטרות, זה לא מתועד, אין את זה במחשב. תחשבו אתם, כשראיתם צריכים להמציא את התעודת לידה שלכם, איזה שהם שיקולים, איזה עבודת פרך עשיתם למצוא אותה. מי שהיה צריך למצוא אותה בנירנברג, מי שהיה צריך למצוא אותה במרוקו, ומי שהיה צריך למצוא אותה במשרד הפנים בירושלים. תמצאו תעודת לידה מלפני 70 שנה. אומרת הגמרא... היא התחתנה בינתיים. מי, אשתך? כך שמעתי. טוב, בזמן שהאישה מודה, מי את יחזיר לבעל? אז חבר'ה, אנחנו חוזרים לדיון שהתחלנו אותו אתמול, ופתחתי בו הבוקר, אבל אולי הייתה קנוניה. אולי האישה, הוא התכוון לתת לה אותו בניסן, כתב תאריך של ניסן, אגב, לפי אביי אין לנו בעיות. אתם כדיינים יכולים להגיד, אני פוסק כאביי. השטר מוכיח מתי נעשה השחרור של העבד, הגט של האישה, התשלום הזה, לא מעניין אותי. עדיו בחותמיו מעידים. אבל אנחנו הולכים אחרת, אנחנו הולכים להקשיב לטענות של האנשים, אני לא מסתכל על השטר, אני רוצה להקשיב. אז אם האישה מודה יחזיר לבעל, ולאמוש לאחד כתבה בניסן, ולא נתנה תשרי, והיא אזלה ומכרה את הכתובה, עכשיו לא אני עשיתי תרגילים. היא יכולה למכור, ואגב זה דיון, האם אנשים לוקחים סיכון. אגב, אנשים לוקחים סיכון, אני לא מבין כלום בבורסה, אבל אני יודע שיש מה שנקרא מסחר באופציות, ואנשים מאבדים את המכנסיים שלהם, כשהם סוחרים בפוטנציאל שמה משהו יעלה או שמה משהו לא יעלה. אורי ורקר, אתה מבין באופציות? תפתח את המיקרופון, תגיד מה קורה שם. הוא לא רוצה לקחת סיכון. אנשים לוקחים סיכונים. אז אני מוכרת את הכתובה שלי בסיכוי שבעלי ימות. כמה שווה לך? תראה, יש סיכוי, אני והוא לא ביחסים הכי טובים. יש סיכוי שנתגרש, ואם לא, אני אצליח להרוג אותו. אז בוא תקנה את הכתובה שלי. והיא מכרה אותה מניסן התשרי. ואז מוציאים את השובר דכתיב בניסן, בינתיים מי שקנה את האופציות, מכר אותם וקנה איתם דברים, לא משנה מה, ועכשיו היא טורפת מיד, אומרת לו, מותק, אני כבר גרושה מניסן, הנה השובר וכולי. כלומר, סליחה, הבעל אומר, היא נתנה לי שובר. כלומר, היא קיבלה את הכתובה, הכתובה שלך שווה 0. לא שווה כלום, הנה שטר, לא נותן לה כלום. ואת עלי מתרף לקוחות שלא כדין, שוב, אתם כדיינים, אתם הולכים על האופציות האלה. ואגב, זה מסחר באופציות. אמר רבא, שמע מנאית על ידי שמואל, ופה מגיעים לשאלה אמיתית. יש לי שטר חוב, ואני יכול לבטל אותו. אגב, היום העסקה הזאת היא בדיוק, זאת הסיבה שצ'ק הוא קרוס, ואי אפשר לבטל צ'קים. אתם יודעים כמה ביטולי צ'קים היו, ואנשים היו הולכים לבית, גם פה אורי יכול להעיד בטח. אנשים היו הולכים לבית משפט, תראה, קניתי ספה, מכרו לי ספה ב100,000 שקל, אבל מתברר שחסרה כרית. אז על הכרית אני חושב שזה שווה רק 50,000 שקל, ולא 90. אז אני מבטל את הצ'קים האחרונים שנתתי. נתתי 10 צ'קים, מבחינתי הכרית שווה חצי, והוא אומר, מה פתאום, הכרית הלכה לאיבוד, זה עשירית בקושי מהספה. אתם כדיינים, מה אתם עושים? אז ביום לא ניתן לבטל צ'קים. אגב, מי שעשה המון כסף בימים שאפשר היה לבטל צ'קים, זה חבורות של בריונים,
שהלכו עם הצ'ק והוציאו את הכסף מהחייבים. לשרוף לך את הבית, לא תיתן 100,000 שקל, לשרוף לך את הבית. הם עשו כסף. אמר שמואל המוכר שטר חוב לחברו וחזר ומחלו. זוכרים, האישה מכרה אופציה של הכתובה. אני מוכר את השטר חוב. סוף כל סוף פעם אחת הלוויתי לבנצי כסף. כל השנים הוא מלווה לי. הלוויתי לו, והוא נתן לי שטר. ואני עכשיו הולך לאברי מלא, והוא אומר, בוא הנה, בנצי חייב לי פה כסף. קח את השטר, לא ב100,000, אגב, זה פדיון צ'קים. לא 100,000 שקל, 50,000 שקל, תן לי תמורת השטר. ואז אני אומר לבנצי, השטר מחול, אגב, אני כמו לתת לו שובר. אני אומר לו, פרעת, שובר מחול. רגע, ומה קורה עם אברי מלא? הוא הפסיד פה 50,000 שקל, מחול, ואפילו יורש מוכל. זה חידוש של שמואל, רבותיי, ושוב, אתם דיינים, יש מקרים שזה מה שתעשו, כי אתם רואים על איזה בריונים מדובר. מה זה הצ'ק הזה שמוכרים אותו לפדיון צ'קים, ניקיון צ'קים, אני יודע איך קוראים לזה. אביי אמר, אפילו תימא לית לדשמואל, אחא במאי עסקינן, בששטר כתובה יוצא מתחת ידה. אדוני, אם היא פרעה לך, היא הייתה נותנת לך את הכתובה. זה שהיא נתנה לך את השובר, ושוב אתם שואלים, למה אישה נתנה לבעל את השובר? היא באמת קיבלה את הכתובה או לא קיבלה את הכתובה? אז רבא אומר, סליחה, ואולי יש לה 2 כתובות. ואגב, התיאוריה יכולה להיות נכונה. כשהתחתנו היינו תפרנים, הבטחתי לך $200,000. היום אנחנו שנינו מיליונרים, את עזרת לי בעסקים. היום אני הופך את זה ל$20 מיליון. יש לך עוד כתובה. מת עלייך, עושים יום נישואים 50, זוכרים? אנשים עושים בשנות ה-30 שנות נישואים, ה-50 שנות נישואים עושים. אני מיליארדר, קחי $200 מיליון. אז אומר רבא, אם משום שטר כתובה שהיא תוציא, חיישין לה ל2 כתובות. ואביי, שוב, אתם הדיינים, חד על 2 כתובות לא חיישינן. אני כדיין אומר, אין דבר כזה. היינו יודעים. היינו בחתונה השנייה, הרי אנשים עושים את היום טקס נישואים שני. ועוד, שובר בזמנו טריף. למה? זאת שיטתו של אביי. הוא אומר, אני כדיין לא מתעסק עם כל מה שמסביב. תנו לי שטר. לא מעניין אותי מה אתם טוענים. מה כתוב בשטר? מה העדים חותמים? בתאריך הזה והזה נעשתה עסקה שלום. עדיו בחתומה וזקין לו. יש לי שובר שהאישה חתומה עליו. קיבלתי מבעלי את $200,000 שהוא הבטיח לי בנישואים. לא מעניין אותי שתוציא כתובה שנייה, אז תוכיחי. כרגע זה השטר, עכשיו את תובעת מבעלך כתובה, לא מעניין אותי הכתובה. יש לי שובר ביד, עדיו בחתומה מזקין. שוב, הכל בעיניכם, לכן בואו נמשיך למשנה הבאה. יש מצב שאנחנו כבר חתמנו כבדין על ההוצאה לפועל, אתם זוכרים? אמרנו יוסי החנטריש לא מחזיר לבנצי את הכסף. הוא מכחיש, הוא משתולל, הוא אומר החזרתי, לא מעניין אותנו. תרדו לנכסיו. מצא אגרות שום. שימו לב, בית דין כבר שמו את המגרשים שלו. אומרים יוסי הגנב הזה יש לו 100 מגרשים, שמנו עין על המגרש בהרצליה פיתוח, הוא שווה את $100 מיליון שבנצי שנתן לו, שמו בית דין נכסי לווה למלווה בחובו. אותו דבר אגרות מזון, חוץ מהכתובה התחייבתי לאשתי, אני אפרנס את בנותייך, רש"י שקיבל עליו לזון את בת אשתו. גם את הבנים. בסדר. אגב, זה היה יותר, הבנים ממילא עובדים ומקבלים, תחשבי, בימים ההם הבנות מסכנות, אישה באה להתחתן נישואים שניים, והיא אומרת, יוסי, אני יודעת שאתה תזניח את הבת שלי, אתה בדואי, ואתה תוריד את הבת שלי לזנות בבאר שבע. אם את לא יודעת, אז אני אתן לך את העובדים סוציאליים בבאר שבע, ויספרו לך כמה זה שכיח. אז הוא מתחייב, אני אזון את הבת שלך בכבוד. ולכן שטרי חליצה ומיעונין, מסביר לנו באמת רש"י, יתומה קטנה שיסעויה אמא ואחיה לדעתה. אבל בגיל 12 היא מגיעה לשכל, אומרת, הזקן הזה לא מוצא חן בעיניי, יוצאה ממנו במיעון ואינה צריכה גט. זה כלל, תראו את חכמים, איך הם פתרו לבדואיות הקטנות האלה את הבעיות של החיים שלהם. כי אבא השיא אותה, הוא האח שלה יותר גרוע, האח שלה השיא אותה לזקן בן 90 שם, בשבט הבדואי. אלא אומרת בפני 3, אי אפשי בפלוני בעלי, וכותבים לה בדין שטר שמיענה בפניהם, למה להיות לעדות שמותרת להינשא? תגידו, הגמרא לא פמיניסטית? ההלכה לא פמיניסטית? לא דואגת לילדה הבדואית המסכנה הזאת בת 12? ושטרי בירורין, אמרנו בגמרא מפרש, אנחנו נסביר, יש 2 אפשרויות, או כתבי טענות מה שנקרא היום. אני תובע את בנצי,
בנצי תובע תביעה נגדית. מה עושים עם זה? מותר להחזיר. כי עוד לא פסקו פה. במקרים הקודמים כבר פסקו. או בוררות, או דין בוררות שאי אפשר לחזור בה. אגב, כבר בוחרים בורר. יפה. זה בורר לא אחד. ישקוייך, למדת בסנהדרין, אני רואה שאת זוכרת. זה בורר לא אחד, זה בורר לא אחד. אגב, ושניהם בוררים שלישי ונגמר, אין יותר ערעורים. אין בית משפט עליון. אתה בחרת את החבר שלך, אתה בטוח שהוא לצדך. הוא בחר את החבר שלו, בטוח שלצדקו. הם בחרו אחד אובייקטיבי, ופסקו לך נקודה, אתה לא יכול לערער. לכן זה שטרי בורורין. עכשיו אם מצאתי את ההחלטה של הבורר, נגמר. אין ספק למי לתת אותו. וכל מעשה בדין, זוכרים מעשה בדין? הזכרנו לפני כמה ימים. מה זה מעשה בדין? שהם קבעו כתובה גם אם אין כתובה. באה אישה ואומרת, התחתנתי, יש לי עדים שהתחתנתי בתולה, אז יש לי מגיע, כאילו יש לי שטר חוב ביד שהוא חייב לי $200,000. נקודה. מצא בחפיסה, עכשיו אנחנו משרשרים לפרק הבא, סימנים, מצא את זה בתיק ג'יימס בונד שכתוב עליו JFK. נדיר כזה תיק, או בדוס כמה, או תכריך ונדון, מה זה תכריך של שטרות או אגודה של שטרות, כרוכים בגומיה, קשורים בתוך תיק, בתוך קלסר. אז נשאל, קלסר יש לכולם או אין קלסר לכולם? לא, זה קלסר ייחודי. הרי זה יחזיר, בגלל שיש סימנים. אז אם כך תגיד לי כמה אגודה של שטרות, אז יש כמה אפשרות. 1, 3 קשורים זה בזה, והקשר מחייב. רבן שמואל אומר, יש עוד תרגיל. אם יש לי שטר אחד של אדם שכתוב שהוא לווה מ3, מה הסיכוי שזה ייפול גם לבנק לאומי, גם לבנק המזרחי וגם לבנק הבינלאומי? זה שטר אחד שיש בו 3 הלוואות מ3 בנקים, שייך למי שלווה. יוסי לווה מזה, אז תחזיר את זה אליו. יחזיר ללווה. אם 3 לווין מן האחד, יחזיר למלווה. אם יש שטר שכתוב בנק לאומי, מלווה למוישלה, לאברי מלא וליוספקה, אז מי איבד את זה? איך הם יחברו יחד? הגמרא תשאל, אולי הם הלכו לעורך דין אחד, אולי זה נשאל. אז תחזיר לבנק. זה כתוב מי ילווה. בנק לאומי ילווה. טוב. מצא שטר בין שטרותיו ואינו יודע מה טיבו. זה קורה הרבה פעמים שאנחנו שוכחים. יהיה מונחת שיבוא אליהו. אבל אם יש בתוך השטרות שלך גם סימפון, וסימפון זה כאילו אמרנו השובר שהאישה נותנת, זה סימפון שכותב בין שיחזיר לי חלק. שוב, לא סומכים על הזיכרון. היום יש לכל כמעט תיעוד, אבל אתם יודעים כמה אנשים גורסים את ספרי הנהלת החשבונות שלהם מלפני 7 שנים? ברגע שזה עבר את שנת המס, לא מעניין אותי יותר, אני גורס, ופתאום שם באמת גרסתי ואני לא זוכר. עכשיו אני שואל באמת, החזרתי לבנצי חצי $100,000 שהוא נתן לי או לא החזרתי? אני לא זוכר. אז יעשה מה שבסימפונות. ושוב רבותיי, זה לא העיניים שלי, זה העיניים שלכם, כי אני בא לשאול אתכם. ואתם תצטרכו להגיד מה הסבירות שבאמת אם שובר שכתוב שם שבנצי יחזיר לי 50% הוא גבוה או לא. אז קודם כל מה שטרי ברורין? הסבר ראשון, הכה תרגמו שטרי טענות. כלומר, כתב תביעה. בתאריך זה וזה הוגשה תביעה בבית המשפט המחוזי, וכתב ההגנה בתאריך זה וזה, למה לא להחזיר? זה מעשה בדין בעצם. אבל רבי ירמיה אומר, לא, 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 זה דיני בוררות. זה בורר לא אחד, שימו לב לרש"י, זה חשוב, וזה בורר לא אחד. אומר רש"י ככה, תראו, אתם מחליטים על הרכב בוררות, אין פה אפשרות לחזור, זה לא כמו היום, שכל בוררות, אני אחר כך מגיש ערעור לבית משפט, ואז לעוד בית משפט ומגיע לעליון, מה הרווחנו? כשבוררים להם דיינים, כותבים להם, זה בירר לו את פלוני, הוא לקח את החבר שלו. זה בירר לו את פלוני, הוא לקח את החבר שלו. שלא יוכלו לחזור בהם. בוררות מוסכמת סופית, ולכן נותנים את זה למי שצריך. נגמר. בכל מעשה בדין הרי זה יחזיר, ההוא גיטה דישכח בדינא דרבונה. אנחנו חוזרים לסיפור מלפני יומיים. זוכרים, בבדין של רבונה שאלנו, מקום שהשיירות עוברות, מוצאים דין, אבל עכשיו תראו עד כמה אפשר להרוס את העולם. אמרנו, אתם הדיינים, אתם אלוהים, אתם יכולים להרוס את העולם כמו אלוהים. והנה הסיפור במבט אחר. באותו סיפור שהזכרנו, אמרנו שרבא היה צריך להכין את השיעור, כי רב חיסדא אמר לו, מחר רב הונא ישאל אותך, אז דיר באלקום תהיה מוכן. ואז הוא מצא באמת את האפשרות, וזוכרים, שאלנו לפי רב חיסדא, לפי רב זיירא, לפי רבא, מקום שהשיירות עובדות, יש סימנים, הנה הדיון במבט אחר. וכתיב בי בשביר מטה דעל רכיס נהרה, מדובר בעיר ירושלים שנמצאת על נהר הבוספרוס.
אולי יש 2 ערים בשם ירושלים על נהר הבוספרוס, זה לא ירושלים שלנו, כמו בארצות הברית, שיש כמה ערים שנקראות בית לחם. אמר רב הונא חיישינן ל2 שבירי. ומיד מסביר לנו רש"י, חבר'ה, לא הייתם בשיעור לפני יומיים, אף על פי שבשבירה ידעו לנו אין בה 2 יוסף בן שמעון, נכון, ומי שאיבד אומר יש שם רק יוסף בן שמעון אחד, שמא יש שבירי אחרת שיש שם יוסף בן שמעון, ושם נכתב, ומשליח אחר נפל. ועכשיו אומר לו רב חיסדא לרבא, פוקאיין, שמע, לך תכין את זה, אמרנו, זה העוזר המשפטי, לך תבדוק בתקדימים, דלאורתא בערב באי לך רב הונא מנח, הוא ישאל אותך, מה אתה אומר? אגב, זה מאוד יפה אצל שופטים, שהם לא מחווים אף פעם את דעתם, אבל יש להם נקודת יציאה מעניינת. סתם סיפור פיקנטי שאני כל החיים אזכור אותו, היה לי פציינט בשם פרופסור מנחם אלון, והייתה לי אסיסטנטית באותה תקופה, לא הכי, איך אומרים, העיפרון הכי מחודד בקופסה, והתקיים משפט דמניוק, ובסוף הטיפול היא אומרת לו, כבוד השופט, מה קורה באמת עם דמניוק? תגיד לי, הוא הרוצח או הוא לא הרוצח? מה אתם כשופטים הייתם עושים? אז הוא בפנים מאוד רציניות אומר, ואת מה דעתך? מה את חושבת? היא הייתה מאושרת, לא ראיתם אדם מאושר כמוה בחיים. אז הרבה שופטים נותנים למתמחה, אני אחליט בסוף מה שאני אחליט, המתמחה, בערב הוא ישאל אותך מה קורה. נפק דק ואשכח, עשה את העבודה רבה. תחשבו, הוא מתמחה בבית משפט והוא אומר, דתנן, כל מעשה בדין המשנה שלנו, הרי זה יחזיר. רבותיי, תלוי מה כתוב שם. אמר לי רב עמרם לרבא, אותו תלמיד שיושב שם, המתמחה השני בלשכה של השופט רב הונא, היכי פשיט מר, איסורא מממונה? וואו, הרי זה כל מה שלמדנו השבוע. אתה משווה לי גט לגבי מעשה בדין? במעשה בדין אמרנו, אנחנו יכולים להפקיע. בדין יכול לבטל את הרכוש, בדין עם מה שיפסוק יפסוק, לכן אמרנו אין ערעור כשיש בוררים. הוא מוציא כסף מראובן ושם אותם אצל שמעון כי זה הכוח שלו. איסור אשת איש, אתה לומד מממונה? לכאורה שאלה מצוינת. אבל זה כי הוא לא הלך למשנה, רב עמרם לך למשנה, מה כתוב במשנה אצלנו? אני מצטט משנה ואתה שואל איך אני מצטט אותה? לכן קרה משהו נדיר. רבא אומר לו תרדה, במושגים שלנו תרדן, נודניק. רש"י אומר משועמם. אצל הגאונים אומרים מטומטם, כי משועמם זה מטומטם. אצלנו במשנה כתוב שטרי, חליצה ומיעונין וכל מעשה בדין. פירושו שאנחנו יכולים גם להפקיע נישואים אם אנחנו רוצים. זה הגאונות של הרב גורן, עם כל העגונות למיניהם וכו'. כי אתה צריך עוצמה דיינית, כי אתה אלוהים. אמרנו, זה סוף הפרק שלנו. מה קרה כתוצאה מהעלבה הדתית? כותלי בית המדרש נפלו. פקא עזרא דבי רב. התמוטט בית המדרש. העמוד המרכזי באוהל התמוטט. מר אמר משום לטאי דידי פקא. בגלל העלבון שלי הוא פקא. ומר אמר משום לטאי דידי פקא. זה סיפור אדיר שבא ואומר לנו, רבותיי, תראו מה קורה פה. כל אחד מהם לכאורה צודק. אבל כמובן אנחנו יודעים שרבא צודק, כי הוא תסתכל בכל המשנה, הוא יסתכל רק על הסייפה, המתמחה השני יסתכל רק על סוף הדין. תלך לספר החוקים, תבדוק איך מתחיל הדין. טוב, אמרתי, זה לא סתם סיפור. שפקע ארזה דבית רב, זה נדיר, כי אתם באמת, אתם ממש כאלוהים. טוב, עכשיו אמרנו, אנחנו עוברים שרשור לפרק הבא. מה זה חפיסה עוד נוסקמה? מהי חפיסה? אמר רבא בחמת קטנה, היינו אומרים קלסר. אבל יש כמה סוגי קלסר, מלא דוסקמה, אמר רבא בר שמואל תליקא דסבי, זה ארנק של, אתם יודעים מה, היום יש לעורכי דין תיק כזה, כמו תיק טייסים על גלגלים, שנכנסים בו הרבה תיקים, אז הוא מצא בתוך תיק כזה, ויש סימן על התיק, לכן גם מה שבתוך התיק אומר לנו למי זה שייך. השטרות לפעמים היו כרוכים, אז יש פה ציור בשטיינזלץ, איך 3 שטרות כרוכים יחד, או הם אגודה. באגודה אתה יכול לשלוף אחד, ובתכריך אתה צריך לפתוח את כולו. אגב, אם יש עליו גומיות, אם הוא קשור בשרוך אדום, כל הסימנים האלה זה הפרק הבא. הכתב דומה, צריך להשוות. יפה. אתם זוכרים שאמרתי שמצאו תדפיס של 3 בנקים?
אולי זה באותה מדפסת, לכן אצלנו אם אני מוצא 3 שטרות שכותבים אותם עורכי דין אחרים, במדפסות אחרות, או בכתב יד של, אז פירושו שלא אותו בנק הוציא את זה. הנה לכם כדיינים, גם בסימנים אתם צריכים לחשוב מה לעשות. לכן הפרק הבא אומר מה אני עושה, אבל ממשיך להגיד את הכללים שלכם. אז לכן כמה הוא תכריך של שלשות? לפחות 3 שכרוכים זה בזה. וכמה היא אגודה של שטרות? של 3 שקשורים זה בזה. פה הסימן הוא התכריך ביחד, ופה הסימן הוא אולי האריזה, ופה הקשירה. שמת מינה שקשר סימן. אז תראו רש"י, למה קשר סימן? שיש קשרים שאינם דומים זה לזה, ויאמר כך וכך הוא עשוי. דהי לא תימא אחי, מהי סימנה היא ככה? שוב, אתם כדיינים צריכים להחליט למי להחזיר, ובאים 2 אנשים ואומרים קשרתי. אז מה אם קשרת? ותפשוט מינה דבעלמא קשר סימן, ואומר, זאת בעיה ידועה, ומשני מאחה לא תפשוט, מפה אי אפשר להוכיח. למה? שאמר לנו פה רבי חייא, 3 כרוכים בזה, בזהו אגודה. דכרך הוא סימן. בקיצור, זיהוי השטרות או זיהוי הסימנים החיצוניים, אני עובר הלאה. תני רבי חייא 3 כרוכים זה בזה, זה הדיון של רש"י. מה הסימן? איך שהשטרות מחוברים, הייתי אומר היום אפילו מהדקי סיכה שונים. זה כרוך, אתם יודעים הרבה פעמים שמוסרים שטרות לבית משפט, אז הם ממש כרוכים ומהודקים וכמו חוברת. אז עצם החיבור של החוברת כבר מהווה סימן. אז אומרת הגמרא, אי אחי תכריך כל חד וחד בראש דחברי, אתם רואים בשטיינזלץ הציור, ואגודה דדמו הדייקה וכרוכות, הם מגולגלים. עכשיו השאלה היא איך אני מכריז, מה היא מכריז? אז עונה הגמרא, אתה מכריז מצאתי 2 שטרות. לא, אתה מכריז מצאתי שטרות. אז אומרת הגמרא, למה אתה אומר באמת 3? אפילו 2 יהיו, אז אומר לא. אלא כדאמר רבינה, טבע מכריז. אני אומר מצאתי מטבעות, ואותו דבר אני אומר מצאתי כסף, ואותו דבר אני אומר שטרות. הכל יהיה בפרק הבא. כשאני אומר שטרות, אתם בטוחים שזה לפחות 2, זה לא שטר. אז אם אתם מחרטטנים, אתם אומרים כן, אני איבדתי 2 שטרות, אבל מתברר שהם היו 4, אז שזה סימן. אם אחד אומר 2 ואחד אומר 4, זה של 4 יודע. טוב, נגיע לזה, איך מטבעות מסומנים וכו'. רבן שמעון גמליאל אומר, אחד הלווה מ3 יחזיר ללווה. אמרנו, רבן גמליאל אומר, תשמע, אם יש פה בן אדם אחד שהלך ל3 בנקים, תחזיר את זה דאי סלקא דעתך שהם שייכים לבנקים, דמלווין, מה באו הדדי? אז הנה אתם כדיינים צריכים לחשוב. דילמה לקיום נענה, העורך דין של 3 הבנקים הלך, יש עורך דין אחד שהולך לבית משפט ואומר יוסי חייב גם ללאומי, גם לבינלאומי וגם לפועלים. אומרת הגמרא, אבל הם מקוימים, הם כבר עברו בבית משפט. אז דילמה מידא דספרא נפיל. שוב, אולי זה נפל מיד הסופר, אומרת הגמרא, לא. שוב, זה כתבי טענות למי מסרו, נפל מהעורך דין. לא מה שאין יש קיומי בידא דספרי. ברגע שיש לי שטר מקוים, אני לא נותן אותו למישהו אחר. זה השטר שאיתו עכשיו אני הולך להוצאה לפועל. טוב, 3 שלוו מאחד יחזיר למלווה. אומרת הגמרא, דאי סלקא דעתך דלווינין ומאי באו גבי הדדי. אם אנחנו 3 חייבים לבנק לאומי, אז מה אנחנו עושים ביחד? בנצי חייב, אני חייב, אברהם עלי חייב. מה זה עושה ביחד? דילמה למכתיבו אז לי. אולי זה באמת נפל מהסופר, מהעורך דין. אומרת הגמרא, דכתיבי, מה שאת אומרת גברת כהן. בתלת ידי ספרי, זה 3 שטרות שונים. אחד כתב אותו עורך דין מוישה, והשני עורך דין ראובן, והשלישי עורך דין שמעון. ודילמה לקיומני, אז אילן שוב, לבית משפט הולכים לקיים את השטרות. מלווה מקיים שטרי, לווה לא מקיים שטרי. מי שהולך זה התובע, זה לא הנתבע, שאומר אני מתחייב בבית המשפט שאני באמת אשלם. אני מצטער שגלשתי ל2 דקות, לא שמתי לב לשעון, שיהיה לכולנו רבותיי, גם בוקר טוב וגם תפילתנו, אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, ובין בים ובין ביבשה ובין באוויר. הקדוש ברוך הוא, רחם עליהם ועלינו, ותוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, ממלחמה לניצחון, מפציעה ומחלה לרפואה שלמה ומהירה, ואת כל השבויים והחטופים תחזיר בשלום לבתיהם, השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. אמן. בוקר טוב. בוקר טוב. יוסי, מפריע לי רק שאתה עושה מברק אלוהים. אתה מחזיר המון כוח לבית דין. אגב, תקשיב טוב, סיפור אמיתי. ברק הלך ובמסגרת ויכוח שאל את פרופסור אומן,
הרי גם אצלכם ביהדות, בדין יש לו כוח עצום והוא מחוקק. אז הוא שאל אותו שאלה, אתה רוצה לדון איתי על תיאולוגיה ועל תיאוקרטיה? אני מוכן. אני מוכן לחזור לתיאוקרטיה. תיאוקרטיה פירושו אלוהים הוא המחוקק. הוא הדיין העליון. זה תיאוקרטיה שלנו. אם אתה, כלומר, הוא לא אמר את זה, אבל אם אתה ברק, תתחיל להאמין בחקיקה אלוהית, אז באמת תבין את הכוח שנתנו לאלוהים ולדיינים. אל תשכח, דיין פירושו שאומרים לו אתה אלוהים, לכן אני אמרתי, אני מעדיף להיות אחד מחבר מושבעים. לא מוכן להיות דיין. לא מוכן להיות דיין. אתה ראית כמה שיקולים יש פה, מאיפה אני יודע מי שקרן? באים ראובן ובאים שמעון ומעידים בשבועה, מי אני שאני יודע מי שקרן ומי לא? ועל זה עומד הדין. ולכן כל דיין שהוא אלוהים צריך לעמוד במשפט כאילו חרב מונחת לו בין ירקותיו. אתה גוזר לעצמך את הדין. אם פישלת ולא דנת צדק, הגיליוטינה יורדת. עליך. לא על מי שהוצאת כסף ממישהו. עליך. טוב, שיהיה לנו יום. טוב, בעיה גדולה. תודה רבה.